זריף אל, ניצן ונופר. טוב, אז מה שהולך לקרות זה דבר כזה. ניצן ונופר הולכות לעשות סצנה. רק מה? הן לא יכולות לדבר בשביל עצמן. כשנופר תרצה, סליחה, כשניצן תרצה לדבר, אני הולך לדובב אותה. זאת אומרת, היא תעשה קולות עם השפתיים, סליחה, תנועות עם השפתיים, ואני אעשה לה את הכל. כשנופר תרצה לדבר, ניצן תדובב אותה. אז בואו נתרגל את זה. לדוגמה עכשיו, ניצן תרצה לדבר. היי, קוראים לי ניצן, ואני אוהבת דברים. אחלה. ונניח שנופר עכשיו רוצה לדבר. היי, מה קורה? כן, אני נופר, אני פה, כל ערב, האמת לא, אבל... בסדר, היום. מקדים. אז עברנו את הקטע, בואו ניתן להם איזשהו מקום לא גיאוגרפי, ככה השראה לסצנה. גיהנום. גיהנום. עוד רוח לאומי. נתמול. מחר. אז בואו ניקח... מעבר גבול. גיהנום. זאת ההשראה שלכם. וקדימה. וואי. איזה חום, אלוהים ישמור, סליחה, השטן ישמור. זה אמרת את השם שלי הפעם. סוף סוף אמרת אותו. תגיד, אדון שטן, אני חייבת לדעת. למה? למה הגעתי דווקא לכאן? עכשיו את שואלת, עכשיו. את זוכרת את הפעם ההיא שזייפת? את המבחן! מה? לא חשבתי שאתה בן אדם כמוך, סליחה, לא בן אדם, שטן. או, יותר טוב. מתעניין בדברים כאלה נלוזים? ברור שאני מתעניין! מה נראה לך כל הילדים שבוגדים במבחנים, מזייפים, כל הדברים מגיעים לפה, חצי טכניות פה, חצי ירושלים פה? כולם! גם כל שחקן הכדורגל פה, הם תמיד מזייפים פציעות הקקות האלה. אז אתה אומר שכאילו... כל מי שפה זה על זיוף מבחן? ברור שכן! מה נראה לך, מבחנים? מה, כולם מקבלים 100? כולם מקבלים 100? 100 זה בשביל האוף האלוהים, 100 זה בשביל השטן. רק זייפנים מקבלים 100, ואז הם מגיעים לפה. רגע, רגע, וכבוד השטן, אתה לא חושב שיש משהו קצת קלוקל במנגנון שלך? מה קלוקל? מה קלוקל בזה? תסביר לי, מה קלוקל? בואי דברי איתי, גבר על גבר, גבר על שטן, אישה על שטן. מה סותר בזה? לא יודעת, כאילו, חשבתי שיש דברים קצת יותר, כאילו, חמורים מלזייף מבחן, נגיד... רצח! אונס ילדים, רצח, בזיזה, שפעת חזירים... לא, חמודה, בשביל זה יש את השטן ביניים, זה בשביל הדברים האלה. מה? אונס ילדים האלה. מה זאת אומרת שטן ביניים? מה, אתה לא האוטוריטה היחידה פה? מה פתאום, אני מעצה סמכויות, נראה לך אני מתמודד עם אנסים, יש לי אנס ביניים, יש לי שטן ביניים, יש לי שטן אלוהים, יש לי שטן בכאילו, יש לי שטן שחור, יש שטן לבן, יש שטן כחול, יש שטן אדום, יש שטן פוקסיה, יש שטן... יש אדום בהיר, אדום, יש פורטו. רגע, שנייה, נראה לי שהבנתי את הגג, אבל אם לך יש כל כך הרבה עבודה, מה אלוהים עושה? עכשיו רגל על רגל ושתה קפה. בן זונה! לא מאמונה! תאמיני, הקרקע זה אף אחד לא מזמין אותי. מה, ואתם כאילו ביחסי קרבה נגיד? נראה לך? הוא לא מזמין אותי אפילו לקפה! אני מזמין אותה לתה כל הזמן, לא באדם, אני מכין את זה חם מדי הקרקע הזה. אז מה אתה מציע לי פה? הגעתי עכשיו, מה אני, איפה אני יכולה להתקדם מכאן? אהה, זה כלשון,